גם פרימו נעלם. פרימו! טוב, אז אנחנו... גליל, הולכים לעשות פה בליץ. אופה, גליל טובים עוד במצבים נייחים. שוב בלינטי מצד שמאל. הנה הכדור עולה, ניסיון נגיחה, הנה הזדמנות, כן! 1-0 לנוף הגליל, וזהו המגן מתן פלג. 3 דקות במשחק, מתן פלג מנצל ערבוביה בלתי רגילה שמה של שחקני ההגנה של אחי נצרת, ובועט מקרוב פנימה. גד עמוס לא יכול לעשות שום דבר. נוף הגליל 1, אחי נצרת... יפה, מתן פלג עם השער הזה, שים לב למתן פלג, המגן הימני שמקבל זימון לנבחרת גואטמלה, סיפור מעניין. מה, עוד מבט על העניין הזה? על ברקמן ועל אקואה. עם ברקמן לקצר ועם אקו על הרחוק ומתן פלג מסתנן ביניהם. קנון, נוף הגליל חזקה מאוד, היא קבוצה גבוהה. איך הפה שלי, תגיד לי, אמרתי. דיברתי רק עליהם, שהם, אם הם מנצחים, הם עולים מקום ראשון עם 12 נקודות. דיברתי רק עליהם, והם נותנים גול, נו. תגיד, פרימו, השער הזה משקף את הדקות הראשונות? בשני המחזורים האחרונים, כולל תיקו מאופס עם הפועל ירושלים. חוזרים לרמת השרון, פועל הורחק. אנחנו אצל פרימו באצטדיון בנוף הגליל. מה קורה, פרימו? דממה. מה עם הדרבי, פרימו? כולם הלכו לישון בנוף הגליל כבר בשעה 7:15, פרימו, או שאני טועה? הנה הזדמנות, הנה חביבאללה. שחק אין יד, הנה עכשיו יוצאת קדימה עם כנען. זה נראה כמו תלבושת הזוועה, נכון? מפתיע בחולשה שלה, נראה לי שהקבוצה היחידה שמשחקת תפקיע גם שער עכשיו. מי? נוף הגליל? ככה נראה לי. זה דרבי הרי, זה דרבי. כן? זה גם הסוואה, נצרת, נצרת. כן, שינו את השם לנוף הגליל, כך החליט רונן פלוט, ראש העירייה. יפה, זה יותר... תראה. טוב, אנחנו באצטדיון. הגליל היום הייתה בהזדמנויות. אני אומר לכם, אם תוכלו לראות מאוחר יותר את ההחמצה של מתן פלג, כובש השער, משער ריק, מקו השער, לא תגיד מרחוק, הוא הצליח להעלות את הכדור מעל המשקוף, לא יודע אם יראה החמצה כזאת בליגה הלאומית השנה, אבל סך הכל צריך לדעת, נוף הגליל טובה יותר בהרבה מאחי נצרת, אבל זה רק 1-0, ומי כמוך יודע, ומי כמוכם באולפן יודעים, מה זה 1-0 נזיל, שמשום מקום התוצאה יכולה להיות פתאום 1-1. בואו נראה עכשיו עם בזיה, הוא עדף היום על פני החלוץ המוביל של הקבוצה. הנה בזיה, מנסה, לא מדייק בפעם המי יודע כמה, אלון בוזורגי, מפתיע מאוד שירד לספסל, השחקן שכובש הכי הרבה שערים בשנתיים האחרונות. הנה הכדור עכשיו מגיע לאלי כנענה, על מפתן הרחבה, לידו אנס דבור, הנה אנס דבור מקבל את הכדור, אמג'ה צולימן גם לידו, הנה יובל שבתאי, מוריד לאמג'ה צולימן 30 מטר מעל השער. דיין, דיין בועט, איזה גול! איזה גול, חברים! זה שער אדיר! גיא דיין, בדקה ה-67. נוף הגליל, כנראה אין מה להפסיד, סומכים על שבתאי וקולני בקישור, עם חילוף של חלוץ, שכל שבוע נותן תוצרת, לחמן, בוזורקי, מהחלוצים הבולטים בליגה הלאומית. ההבדל, פרימו, ההבדל רק, מה שאני רואה, שאין... דיין עם הכדור בדקה ה-80, כדור חופשי ליד דגל הקרן. הנה דיין מעלה, הנה הניסיון נגיחה, 3-1! 3-1, וזהו הבלם!